בשיעור הקודם אני אמשיך הלאה לדבר על דברים שצריך להתכונן לכבוד שבת ביום שישי. מעיקר הדין מותר לעשות מלאכה ביום שישי אפילו שהמלאכה ממשיכה להיעשות בשבת. כמו למשל, אביא דוגמה, מותר לי להפעיל מכונת כביסה בכניסת השבת, תודה, אפילו שהיא מכבסת בשבת עצמה. ואפילו שמכונת הכביסה משמיעה רעש, ולכאורה יש פה חשש של מראית עין, שהשכנים יבואו ויאמרו, אתם רואים פלוני מכבס בשבת, אין לחשוש לזה. לא גזרו מראית עין בזה. אם יש בעיה לשכנים, שישאלו אותי, אני אסביר להם שהפעלתי את זה בערב שבת. ולכן מעיקר הדין הדבר מותר. אחינו האשכנזים נוהגים להחמיר בדבר שמשמיע רעש, שלא להפעיל אותו בכניסת השבת, והוא הולך ועובד בשבת, גזרה משום מראית עין שמא יאמרו שהוא יפעיל את זה בשבת. אבל אנחנו הספרדים מותר לנו. איפה הדוגמה שמובאת בשולחן ערוך שתבינו עד כמה חז"ל התירו לפי דעת מרן? הדוגמה שמרן מדבר עליה זה ריחיים שעובדות על פי זרימת המים של הנהר. הריחיים האלה היו, היה להם גלגל שיניים שמסתובב לפי זרימת המים של הנהר, ואני לוקח באפרקסת, זה כלי ענק, ממלא אותו באפרקסת חיטים בכניסת השבת, וזה כמו מיכל כזה ענק שיכול להכין 2 קוב, 3 קוב של טריטים, והריחיים מסתובבות, ככל שמסתובבות והחיטים נטחנות, הקמח יורד למטה, ואז הגרגירים של החיטה הולכים ויורדים מעליהם. אני רוצה שתדעו שהריחיים האלה היו משמיעות רעש רב. לא רק רעש, היו מרעידות את הרצפה. מי שהיה באזור היה מרגיש שהרצפה רועדת מרוב עוצמה וכוח, כך כתוב בגמרא. ועכשיו תארו לעצמכם שאני מפעיל את הריחיים האלה, כל השכונה יודעת שאני מפעיל את הריחיים, זה עובד בשבת. הריחיים עובדות בשבת. כל האנשים יבואו ויראו, תראו, יש לו ריחיים שעובדות, מוציא קמח. יכולים לדבר עליי, לא חששו. אתה עושה את זה בערב שבת, אין לך מה לחשוש. הרמ"א כותב, ונהגו להחמיר בדבר שמשמיע רעש משום מראית עין. אני יודע, מכונת כביסה היום משמיעה רעש, מה כבר רעש יש במכונת כביסה? זה לא המכונות של פעם. מכונה היום שקטה ביותר, כמעט לא משמיעה רעש, במיוחד אם אתה מפעיל אותה בתוך הבית, אף אחד לא שומע. אז יש מקום אולי להגיד שמכונת כביסה מותר גם לאחינו האשכנזים, כי אין בזה משום מראית עין. הרינו אשכנזים שמחמירים, לפי דעת הרמה, מחמירים בריחיים, זה מובן. אבל הלכה למעשה שמותר לנו להפעיל בערב שבת בלי חשש. גם ממטרות מים. נכון, אם אתה מפעיל את הממטרות בערב שבת, מותר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. מה, מדיח כלים? אותו דבר, אם הפעלת את המדיח בערב שבת, כניסת השבת מותר לך שהוא יעבוד בשבת, אחר כך כשאתה צריך את הכלים תפתח ותוציא את המדיח, אין בעיה. לאחר שהוא גמר את מלאכתו. יכול לסגור את הדלת לפני שהוא עובד? הוא לא עובד. לא, זה לא דיברתי, אם שמת לב, אתה כבר שואל שאלה אחרת. הוא שואל האם ניתן להפעיל מדיח כלים עם שעון שבת לשבת. זה אסור, ואני אסביר למה. ולא בגלל מראית עין, אלא ממש איסור. אסביר למה. המנגנון של הדלת יש בו סוויץ' ביטחון של ברגע שאתה פותח את הדלת הוא מפסיק את המעגל החשמלי, כדי שלא יהיה מצב שיבוא ילד ויפתח את הדלת של המדיח וכל המים יעופו לכל רוח, נכון? אז באופן אוטומטי ברגע שאתה פותח את הדלת הכל מפסיק. עכשיו אם אני מפעיל את המדיח כלים עם שעון שבת ואני מפעיל אותו שבשעה 12 בלילה הוא יפעל, אני גמרתי את הסעודה ב9:30-10, אחרי אני מטעין את המדיח בכל הכלים של ליל שבת, סוגר את הדלת של המדיח, הוא מתחיל לעבוד ב-12, מה הבעיה? לא, זה לא נכון. כי אם אני לא אסגור את הדלת, אלא אשאיר את הדלת קצת פתוחה, אפילו אם תגיע השעה 12 בלילה, המדיח לא יעבוד. נכון שב-12 בלילה המדיח יקבל חשמל מהשעון, אבל החשמל לא יעבוד בתוך המדיח בגלל שיש לו מפסק. יוצא אם כן, שזה שאני נעלתי את הדלת, בעצם גרמתי בסגירה של הדלת להפעלה של המדיח. כלומר, גם אני שותף להדלקה של המדיח. זה לא דומה בכלל למזגן שהפעלנו אותו בשעון שבת.
אין לי שום פעולה בשבת. אם עשיתי שעון שבת על המזגן, לא עשיתי פה כלום, אני לא עושה כלום, אני עשיתי את הכל בערב שבת. לא כן הדבר במדיח כלים. שאלו אותי אם אני מבטל את המנגנון של הסוויץ' ביטחון. כן? ואז אני עושה בצורה כזאת שאפילו אם אני פותח את הדלת, עדיין המנגנון הפנימי יעבוד. אז בעצם יוצא שאפילו אם אני לא אסגור את הדלת, ב-12 בלילה יעבוד המדיח. אז בעצם כשאני סוגר או לא סוגר, לא עשיתי כלום לגבי ההפעלה של המדיח. אכן, וכזה מקרה אפשר להתיר. אבל לא נוח שהמדיח פתוח. מה? לא נוח, אם אני מבטח, אז סגרת. מה עשית? איזה הפעלה חשמלית עשית כשסגרת? כלום. אתה בסך הכל מנעת את המים לצאת החוצה. אבל למה אני סוגר? כי לא נוח לי שפתוח. אבל אין פה שום איסור בסגירה. מה אכפת לי שהוא מרוויח בזה משהו. אבל אין איסור. כדי שאתה תאמר לי שאסור לסגור, צריך שאני אעשה איסור בסגירה. לא עשיתי פה שום איסור. איסור זה כאשר יצרתי מעגל חשמלי. לא יצרתי שום מעגל חשמלי בסגירה. כי גם אם לא הייתי סוגר, הייתי מקבל מעגל חשמלי. אז בעצם לא עשיתי כלום. למה סגרתי? כי אני רוצה שהמכונה תעבוד. ואם אני לא אסגור, היא לא תעבוד. אז מה? אבל זה לא איסור. אכן, הדבר מותר. אם אדם, אני רוצה לומר לכם בדיוק ככה, זה מה שקורה היום בבתי מלון. יש להם מדיח כלים פתוח, פתוח, והוא עובד עם שעון שבת, כשהיהודים עובדים. אם זה גויים, אז זה גויים. אבל כשהיהודים עובדים, הוא עובד עם שעון שבת, ממלאים אותו, ואחר כך עובד עם השעון שבת. אין בכלל, אתה ראית את המדיח כלים של התעשייה. ראית אותו. מסתובב, כזה שולחן ענק. שולחן עם מעגל כזה, סובב סביב עצמו. תלוי מאיזה גודל, יש כאלה מקומות שזה כמו השולחן הזה פה. אתה רואה? כמו השולחן הזה ממש. איזה מקומות גדולים מאוד, שיש להם 1,000 מנות, 2,000 מנות, כמו אבניו למשל, יש להם כזה מדיח. אבל יש מקומות, חצי מזה, אבל אותו רעיון. אבל זה פתוח. יש כל הזמן זרימה של מים בפנים, מזרימה לתוך המערכת, וזהו. ואפשר לסדר את זה עם שעון שבת, למה לא? אני ממלא את הכלים, שעה אחרי שגמרתי למלא, הוא מתחיל להדיח, מותר. אז אם אני עשיתי ביטול של סוויץ' הביטחון במנגנון של המדיח כלים, אין בזה שום בעיה. טוב. אבל אם הוא עושה, אם הוא עושה שום פעולה, סוויץ' עובד, אתה סוגר שאין חשמל, קורה משהו? בטח שקורה, באותו רגע לא קורה. אבל בשעה 12 כשהוא יקבל חשמל, אני שותף בנתינת החשמל הזאת. זה הסיבה. כי אם אני לא הייתי סוגר, לא הייתי מקבל חשמל לתוך המנגנון. כלומר, יש פה שניים שעשהו. מי זה השניים? מי הביא את החשמל לפה? השעון שבת ואני. לא, אבל כשסגרתי לא היה חשמל. נכון. אז זה גרמה. מה גרמה פירושו שעשיתי פעולה שלא קורית מיד, אלא שקורית אחרי זמן. בסדר, אני מסכים איתך שזה קורה אחרי זמן, אני מסכים. אבל גם פעולה שקורית אחרי זמן אסורה בשבת. אחרת, לפי דבריך, כל המנגנון של גרמה, נתיר אותו בשבת בשופי, זה לא נכון. גרמה זה היתר, חולה, מקום צורך, הפסד ממון, אבל לא סתם מתירים גרמה. גרמה לא מתירים בשופי, ככה, בפשטות. בסדר. מה הבעיה להכניס את הכלים לשבת, ולהפיל אותו למוצאי שבת? סליחה, כבוד הרב. טוב, טוב. טוב. נכון? אבל מה קורה אם יש 20 איש בליל שבת? אז מה הבעיה? עושים חלק, חלק. טוב, אין בעיה. ובכל מקרה שוטפים את הכלים רק ומסירים למשתת המדיח. טוב. יש עוד שאלה שקשורה, אני מיד אתחיל בשיעור החדש, אבל אני רוצה לעשות שיפורים לשיעור הקודם. לגבי בגדי שבת. אמרנו שיש מצווה חשובה שהאדם ילבש בגדים מיוחדים לכבוד שבת קודש. כולם למדנו את זה. ההערה שצריך להעיר, שבגדי שבת אדם ילבש לא רק בהליכתו לבית הכנסת, גם בהיותו בסעודה. ויש מנהג של אנשים שמגיעים לסעודה עוברים מיד בגדי בית. וזאת טעות. צריך לדעת שסעודת שבת היא גם כן חלק מההווי של שבת. בעצם כשאני לובש בגדי שבת אני לא לובש את זה לכבוד האנשים. וזה כבוד השבת, השבת מלווה אותי כל הזמן. אני נמצא בשבת. כמו שאמרנו שאדם, אפילו שהוא נמצא עם עצמו, לבד, אדם בודד. כשהוא אוכל סעודת שבת, ראוי מאוד שהוא יוציא כלים יפים לכבוד שבת. אם היה לך אורח,
לא היית מוציא לו כלים פשוטים. גם אתה בעצמך, בעצם יש לך אורח. מי האורח שלנו? שבת. בדיוק, זה האורח. אז אנחנו צריכים לכבד אותה. לכן, המושג הזה של בגדי שבת לא מתחיל ונגמר בהליכה לבית הכנסת, אלא ביותי במשך השבת כולה. טוב? שאל אותי יהודי שעוזר לאשתו להגיש את החמין, חמין גדול, יש לו 20 איש. והחמין, באופן טבעי, כשמגישים אותו, לפעמים מלכלך, וזה מלכלוך שקשה לעשרה. הוא חס על בגדיו, חס עליו, חולצה חדשה, הוא יכניס את הקף פנימה להוציא את האורז, ותטיז עליו טיפת שמן על החולצה, זה נזק. מה הפתרון? יש סינרים יפים, יש סינרים של שפים, ראיתם פעם את הסינרים של השפים? אז תקנה סינר של שפים. סינרים של, יש, אמרו לי, שף אחד אמר לי שיש סינרים חד פעמיים, מאוד יפים, והם ייצוגיים, כמו ששף, אתם ראיתם את השף שמסתובב אחרי האוכל, במלון, עם הכובע, מחכה למחמאות, מחכה, טוב. אם מגיע לנו, טוב, זה כבר שאלה אחרת. מה? כדאי שלא. ראוי להחמיר, להישאר בבגדי שבת, בסעודת שבת. כי זה כבוד השבת. ואם תעשה את זה, היום תקבל שכר בשמיים על זה. הרב, יש לו חולצה לבנה. מחליף חולצה לבנה של אוכל, אבל לא של שולה ניתן להתכנס לדוגמה. זה בסדר? חי שבת. הוא מייחד חולצה לאוכל. טוב, היא נקייה ויפה, בסדר? אין בעיה. כמו סינה. טוב, יש עוד שאלה שנשאלתי. מה יעשה אדם? מה יעשה אדם? סיפרתי לכם את זה בשבוע שעבר, אני אנסה למצוא פתרון. הרי אמרנו שאסור לאכול סעודה גדולה ביום שישי. מה עושה אדם שהוא רכש מלון של סוף שבוע? מלון של סוף שבוע הוא מתחיל ביום חמישי וגומר במוצאי שבת. יום שישי בבוקר הוא נכנס למלון ורואה סעודת שלמה בשעתו. איך הוא יתמודד עם זה? הרי בהלכה כתוב בשולחן ערוך שאסור לאכול סעודה גדולה ביום שישי מהבוקר. מה הוא יעשה עכשיו? לא ייכנס לחדר האוכל? לא, סעודה גדולה מהבוקר. תסתכל בשולחן ערוך. סעודה גדולה מתחיל מהבוקר, זה דבר מעניין. אז למה דווקא אז גזרו מהבוקר? לכאורה אתה צודק? אין בזה טעם. אני מבין שאחר הצהריים יש בזה היגיון כי יפסידו את התיאבון. אבל מהבוקר אתה חושש שאם אני אוכל סעודה גדולה זה יפסיד לי את התיאבון? אבל יש בזה טעם, כתבו הראשונים, גזרה שמא ייגרר. סעודה יכולה להימשך. אז מישהו אמר לי, מה הבעיה? בית מלון? בשעה 10-11 מעיפים אותך. אוי ואבוי, תישאר. אתה לא יכול להישאר. אז אין גזרה שמא ייגרר. אז אולי זה הטעם להתיר. אולי אפשר קום להגיד שאולי בבית מלון לא גזרו שמא ייגרר, ואז זה מתחיל ונגמר בבוקר, ואז אין חשש. תירוץ יפה. באמת מישהו אמר לי שבאמת מקפיד שאם, כמובן שהוא נמצא במלון והמון המון אוכל, למה צריך לאכול לחם? אפשר לאכול ולסבוע בלי לחם. עכשיו, ברגע שהוא לא אוכל לחם, אין דין סעודה. אם תשימו לב, במרן כתוב, כל... טוב, אני מנסה להקל, אתה אומר לי פת שחרית, פת שחרית, תיקח לחמנייה וגבינה ותצא החוצה. פת שחרית, בבקשה. אתה רוצה ליהנות מכל הטוב הזה, שזה סעודה גדולה, 30 סוגים של דגים ו-40 פשטידות, ואחר כך הוגות גבינה, אתה אומר לי אחר כך, פת שחרית, זה פת שחרית יצרה בבית? 30 סלטים בארוחת בוקר? שילם, בדיוק, אתה מכיר את הישראלים שממלאים את הצלחות. חצי לפח. בדיוק. טוב, אני מנסה למצוא צד כולה. אז אמרתי, אולי נגיד שזה שמגרשים אותו מחדר האוכל, יש מקום להתיר. ואולי אותו תלמיד חכם שאמר לי שבאמת אפשר לאכול ולסבוע גם בלי לחם, אז הוא אוכל לא אוכל לחם. ואז יצא ידי חובה שזה לא נקרא סעודה. כל הדין שסעודה זה רק בלחם, אבל בלי לחם אפשר להתיר. טוב. הרב, זה לא סעודה שהוא רגיל בה? מרן כותב, סעודה שלא רגיל בה. עכשיו, מה הכוונה סעודה שלא רגיל בה? סעודה שהיא משופעת בהמון המון סוגים. זה הכוונה לא רגיל בה. זה בדיוק ארוחה של מלון. מה אתה אוכל בבוקר? מה אתה מכין לעצמך בבוקר? אני אוכל לחמנייה עם גבינה קוטג' וכוס קפה, זהו. אולי אתם יותר, תבוא עליכם ברכה. זה מותר. בטח שזה מותר אם הוא רגיל, אבל ארוחה של מלון זה לא דבר שרגיל. אתה רואה,
כולם מסכימים שזה לא רגיל. תודה, תודה על האמת, שאתה נמצא במלון בבוקר, אתה לא אוכל יותר מאשר בבית. אז זה, למה אתה אוכל יותר? כי זה נקרא סעודה גדולה, יש סוגים, מביאים לך את זה, אתה לא צריך להכין, הכל מוכן, עושים לך את זה עם כל מיני צבעים, נכון או לא? זה הרעיון בסעודה גדולה, כלומר, אדם אוכל יותר. אמרו חז"ל, אם אתה אוכל יותר, תחשוב על שבת. בגלל זה הם אמרו שלא. אבל השאלה נשאלת, והוא צודק, מילא אחר הצהריים, אני מבין, אבל בוקר, אלא מה התשובה? שמה ייגרר. במלון אין גזרה שמה ייגרר. אז יש לנו תשובה, בסדר? אם זה הרב של כבוד השבת, נו. אתה מסתבר אחר כך שבת, אתה מביא פחות, אוכל פחות. אז מה השאלה? לא, אז אסור לאכול, בגלל שאתה... כן, זה הטעם. אבל מצד שני, הוא טוען שזה לא מפריע לכבוד שבת אם אני אוכל ארוחה מלאה בבוקר. כי מהבוקר עד הערב משתנה הכל, פעמיים אני אהיה רעב. אז למה חז"ל גזרו מהבוקר? התשובה היא בגלל שמה ייגרר. טוב. עוד דבר, לגבי כל מה שאמרנו, דיברנו רק על סעודת רשות, לא סעודת מצווה. מהי סעודת מצווה? זוכרים? ברית, פדיון הבן. חתונה, לכתחילה אסור לקבוע ביום שישי ולעשות סעודה ביום שישי, אבל בדיעבד, אם מישהו עשה ומזמין אותך, מותר לך לאכול. למה? כי זה באמת נקרא סעודת מצווה. אלא מראש אני אומר לבעל החתונה, אסור לאדם לקבוע חתונה ולעשות סעודה ביום שישי אחר הצהריים. מה שהיו נוהגים פעם, לעשות חתונה ולעשות סעודה ביום שישי, זה היה בליל שבת. אם היו עושים את החתונה אחר הצהריים, מתפללים מנחה וערבית, ואז פונים לאכול את הסעודה בלילה. כך היה מנהגם. אבל לא שהיו עושים כמו היום, הטרנד החדש, לעשות סעודה אחר הצהריים. בדיעבד, אם מזמינים אותך לכזו סעודה, מותר לך לאכול. ולמה מותר לאכול? כי זו סעודת מצווה. סעודת סיום מסכת, ראוי לדחות אותה לאחר יום שישי. כי כל דבר שאפשר לדחות, צריך לדחות. פדיון הבן וברית אי אפשר לדחות. לכן עושים את זה ביום שישי. אבל דבר שאפשר לדחות, דוחים. אבל גם צריך שיהיה מקום לערב. בסעודת מצווה? מעיקר הדין לא. אני אסביר לך. אם אדם אוכל עכשיו סעודת מצווה ברית בשעה 5 אחר הצהריים, והוא רוצה לאכול, מצד הדין מותר לו לאכול אפילו עד שתפקע ביתנו. למה? מה אתה טוען עליי? מה אתה טוען? שיש לי סעודת מצווה בלילה, יש לי גם עכשיו סעודת מצווה. מה פתאום החלטת שהסעודה הזאת טובה מזאת? אני רוצה לאכול פה, טוב לי עכשיו פה. מותר לי. איפה ראינו את זה? בסעודת פורים. סעודת פורים שחל ביום שישי, כל הפוסקים אומרים ראוי לכל אדם להקדים את סעודת פורים בבוקר. אבל מי שלא יקדים את סעודת פורים לבוקר ואוכל אחר הצהריים, לא מקבילים אותו באוכל. למה? סעודת פורים היא סעודת מצווה. וזו סעודת מצווה וזו סעודת מצווה. מה הדין בדיעבד אם אדם אכל סעודה גדולה, גדולה, גדולה מאוד, ועד שפקע ביתנו והגיע בליל שבת הוא לא יכול לאכול. מה הוא עושה? אמרנו, יעשה למחרת שלוש סעודות. דהיינו, יעשה קידוש בבוקר של הלילה, סעודה אחת של ליל שבת, אחר כך בצהריים סעודה של יום שבת, אחר כך אחר הצהריים סעודה שלישית. למשל, אביא דוגמה. מי שהיה חולה, יש אדם שקם בליל שבת, בחילות, הקאות, לא מסוגל אפילו לטעום משהו. טוב, בני ביתו יעשו קידוש, אבל הוא לא יכול. הולך לישון, ברוך השם בבוקר, קם בבוקר בריא, הכל עבר לו, יפה מאוד. מה הוא עושה? בבוקר לאחר תפילת שחרית ומוסף, הוא עושה את הקידוש של הלילה, אוכל סעודה בנטילת ידיים, זו הסעודה של הלילה. אחרי 3-4 שעות, שוב נוטל ידיים, זו הסעודה של הבוקר. אחר הצהריים, אחרי מנחה, שוב נוטל ידיים. כמובן, לא צריך לעשות קידוש בסעודה השנייה. למה? כי הוא כבר עשה קידוש בבוקר. לא צריך לעשות קידוש. קידוש של הבוקר זה במקום הלילה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות קידוש בבוקר זה בכדי שלא לפגוע בבוקר. בלילה עשינו קידוש, בבוקר לא נעשה קידוש, אבל עכשיו אני עושה בבוקר את הקידוש, אז הכל בסדר. לכן בסעודה השנייה לא צריך להגיד בורא פרי הגפן. סעודה שלישית יעשה אחרי מנחה. ושוב, בימות הקיץ אפשר לעשות את זה. בחורף קצת קשה. בחורף אתה גומר ב4.5. קשה לעשות 3 סעודות ביום אחד ב4.5. אבל אם אדם מתפלל בנצח חמה, אפשר. יש פה גם נחקמין על הרצאים, הוא שכח. נכון, אמת. כמה סבל על הסעודה? עוד נקודה חשובה. עוד נקודה חשובה. סעודה שנייה גם הבעיה. כל הפוסקים אומרים, כי מה אתה אומר? כמה סבל על הסעודה, אתה מפסיד את המצווה גם. מה? כמה סבל על
נכון. אבל רב, אם עשו כיבוש בבית, אז למה הוא יעשה גם במחורת? עשו כבר בבית. אבל הוא לא עשה. שהוא שמע. ואם שמע, ואיפה קידוש במקום סעודה? הוא לא יכול לאכול, יש לו בחילות. איפה קידוש במקום סעודה? לא, עדיף שיכוון לא לצאת, כי הוא יודע שהוא לא יאכל. יכוון לא לצאת, כדי להשאיר לעצמו את האופציה שכשהוא ירגיש טוב, יקום, יוכל לאכול משהו, ואז יעשה לעצמו קידוש, ויוכל כזית לחם או קבצה לחם, לכתחילה צריך לאכול קבצה. מה? בבוקר יגיד מקדש השבת, כן, בוודאי. מרן כותב בשולחן ערוך, מי שלא עשה קידוש בלילה, הולך ועושה כל היום כולו. מבין? יום השישי. כן, כי יום השישי. מישהו שאל אותי, איך זה יגיד בבוקר יום השישי? מילא בלילה אומר יום השישי, אבל בבוקר יגיד יום השישי? שאל אותי מישהו. אז מה עניתי לו? אתה זוכר מה עניתי לו? אמרתי לו, בכלל יום השישי לא מתאים לקידוש. אם תשים לב איך זה, איך כתוב בקידוש? ויהי ערב ויהי בוקר, יום השישי. וזה סוף פסוק. מתחיל פסוק חדש, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. מה מתאים לקידוש? מי ויחולו השמיים והארץ? יום השישי שייך לאתמול. אז למה מכניסים יום השישי פה? כל זה משתי סיבות. כדי שיהיה לנו י' כ' ו' כ', והטעם העיקרי הוא כדי שיהיה לנו עין ב' מילים בקידוש. אם תספרו את המילים בקידוש, תראו שבלי יום השישי יש לנו 70 מילים. בלי ברכת בורא פרי הגפן. תספרו, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אחר כך תספרו, ברוך אתה השם, אלוקינו, אשר קידשנו במצוותיו ורץ עבנו, ושבת קודשה בעבר ובצום ננחיננו, ברוך אתה השם מקדש השבת, תספרו 70 מילים. 72 זה שם המפורש. כנגד שם המפורש, הוסיפו יום השישי בשביל זה. ומכאן באו המרוקאים, אמרו אם כל כך יפה להגיד יום השישי בשביל שם המפורש, בוא נגיד גם בתפילה יום השישי. שיהיה י' כ' ו' כ', אבל זה מנהג מרוקו, מנהג ארץ ישראל, לא להגיד יום השישי, כל אחד יעשה כמנהגו. מה תימן? אומרים. אבל זה גם בסידור שלה. אבל שם אם לא. מסתבר שלא. תימנים לקחו מגם שבת. הרב, תגיד, יש לך שאלה. איך התימנים לקחו מהמרוקאים? זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. זה לא שייך, טכנית לא שייך. גם בבוקר שעה מתי? באמת? אומרים יום השישי ויחולו? גם בסידור שלנו יש את זה. הוא מדבר, בסדר, חידוש. בלי יום השישי ויחולו. בלי יום השישי. בבוקר לא. טוב, בסדר גמור, נמשיך הלאה. טוב. עכשיו נדבר על העניין של... אבל יש לי שאלה. נכון. גם אם צריכה לבודות אותך, אבל זה כבר עומד על הלשון. מסתבכתי עם זה כנראה פעמיים. מה קורה שאתה עושה נטילת ידיים ואחר כך מרגיש שאתה לא יכול לברך עליכם? או שפתאום אין לך לחם? אז מה עושים? למה אין לחם? מה לך עושים? קרה, היום קרה, הילדים אכלו, לא הביאו כנראה מספיק, לא יודע מה עושים שם. לא היה. טוב. ומה אתה מתכוון לעשות עכשיו באכילה? לאכול בלי לחם. נו זה הכל, אבל ברכתי. טוב, התשובה היא כיוון שבזמן שברכת, היה לך כוונה לאכול לחם, ואתה התכוונת באמת לאכול לחם, לא תובעים אותך, זה לא ברכה לבטלה. בדיעבד זה לא נקרא ברכה לבטלה. אתה רוצה לעשות ברכת מזון? לא, וגם לא תברך המוציא. אם אתה לא יכול להשיג לחם, פתור. כי לפחות שאתה ברכת, אתה התכוונת לאכול לחם. רק אחר כך התברר שלא היה לך לחם, לא טובים אותך. טוב, רבותיי, דיברנו על מה שצריך להיזהר בהכנות בערב שבת. עכשיו נבוא לשאלה, מה הדין יהודי שיש לו מכונה כזו שמוציאה משקאות, פחיות, או מוציאה ממתקים, כל מיני דוכנים של גויים, אני מדגיש של גויים. כמו למשל, בחוץ לארץ זה מצוי מאוד, שיש לו זיכיון להפעיל מכונה כזו בדיוטי פרי בשדות תעופה בכל מיני מקומות באירופה. והוא שואל שהמכונה הזו עובדת בשבת הרי, על ידי גויים, אני מדגיש, על ידי גויים, לא יהודים. אסור להפעיל מכונה כזו על ידי יהודים בשום פנים ואופן, כי זה נקרא שאני מסייע לדבר עבירה. אני לא מדבר שהמכונה הזו עובדת במקום שיש יהודים. אני מדבר שהמכונה הזו עובדת במקום של גויים. האם מותר לי או אסור לי? למה אסור? כי יש כלל בתלמוד, כליו של אדם קונות לו, כליו של אדם קונים לו בכל מקום שהם נמצאים. אביא דוגמה, שאלו אותי את השאלה הזו לגבי
המחזוריות. יש סל כזה שמכניסים בתוך הבקבוקים, ויש חברה שנוטלת את הבקבוקים ועושה מזה מחזור, מרוויחים מזה כסף. הם הניחו את המחזוריות בהיתר מהעירייה, יש להם היתר להניח את המחזוריות. עכשיו בא פלוני ורוצה לקחת בקבוקים מתוך המחזוריות בשביל להרוויח כמה גרושים. שאל האם מותר לו או אסור לו. האם נאמר שברגע שאני באתי וזרקתי כל הבקבוקים הריקים לתוך המחזורית, החברה של המחזורית זכתה בבקבוקים הללו והם הבעלים עליה והם לא מרשים לי עכשיו לקחת? או אולי נאמר שכל הזמן שהם לא נטלו את זה לתוך המסעית שלהם, עדיין זה מבחינת הפקר ברשות הרבים, וכל הרוצה ליטול יבוא ויטול. זו השאלה. הדבר הזה, השאלה הזו נשאלת גם לגבי קרטונים. יש היום חברה שממחזרת קרטונים, מכירים? חברה, כן, שיש להם מסעיות כאלה, והן מניחות כאלה מין תיבות גדולות, כמובן ברשות, ליד סופרים, ליד עניות מכולת, ובעל המכולת כל הקרטונים שלו זורק פנימה, באה מסעית, נוטלת את הקרטונים וממחזרת. עכשיו אני רוצה לעבור דירה, אמרתי וואי איזה יופי, יש לי אוצר של קרטונים, האם מותר לי לקחת או אסור לקחת? התשובה היא, מרן כותב בשולחן ערוך, סימן רש סעיף ג', מרן בשולחן ערוך בהלכות חושן משפט כותב, כליו של אדם קונים לו בכל מקום שיש לו רשות להניחם שם. כלומר, יש כלל בתלמוד, רשותו של אדם קונה לו. מה זה רשותו? דירה, חצר. אם יש לך חצר ונפל איזה כסף מהפקר לתוך החצר, אתה זכית בזה. חצרו של אדם קונה לו. כאן התחדש שלא רק חצר של אדם קונה לו, גם כלי קונה. אם יש לי כלי, סל, והוא מונח ברשות הרבים, אבל הוא מונח בהיתר על פי הרשויות, ונפל לתוך הסל הזה דבר הפקר, אני זכיתי בזה. עכשיו לפי זה, אם המחזורית הזאת מונחת ברשות הרבים בהיתר מטעם העירייה, וכל היהודים לוקחים את הבקבוקים שלהם הריקים, קטנים, גדולים, וזורקים פנימה, באופן אוטומטי בעל החברה של המחזורית זכה בבקבוקים הללו, ואסור לאדם לבוא ולקחת. אני רוצה לגלות לכם שהיה יהודי שהיה בבית הדין בירושלים משמש כעד, עד. אתם יודעים, בית הדין כל יום עושים גיטין, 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 צריכים עד. הנה שבוע שעבר עשיתי חתונה וצריך עד, והתקשיתי מאוד למצוא עד, כי צריך עד ירא שמיים, הרבה דינים יש בעד. היה לי קשה, לא הייתי יודע מראש, הייתי מביא מישהו. טוב, בקיצור, בסוף הסתדרנו, בסוף הגיע המשגיח ולקח את המשגיח שאני מכיר אותו ואפשר לסמוך עליו. מה עושים בבית הדין? הדיין לוקח שני עדים. אז יש עד שהוא מקבל כמה פרוטות, יושב בבית הדין. בא אחר כך איזה טוען רבני וטען שהעד הזה הוא עד פסול. למה? הוא העיד, הטוען הרבני, שהעד הזה, ראו אותו והביאו תמונות לבית הדין, מחטט בתוך המחזוריות להוציא בקבוקים כדי להרוויח כמה גרושים. אתם יודעים, בקבוקים קטנים מקבלים עליהם 30 אגורות. הגדולים לא. אז הוא מוציא את הקטנים בשביל להביא לסופרים לקבל 30 אגורות. אז הוא אומר, הנה גזל, ועד שעושה גזל, פסול לעדות. אז כל הגירושים, לא גירושים. שומו שמיים, היה דיון גדול בבית הדין בירושלים על הנושא הזה. האם הגירושים לא, וכתבו על זה מאמר גדול, וגם גיסי הרב טולדנו, שהוא חבר בדין בירושלים, כתב על זה תשובה הלכתית, ופלפל, והעריך. בסוף, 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 זה היה הנושא שלנו. התירו בדיעבד את העד והגט גט, אבל מכאן ולאבא לא נוגעים בו, ולא לוקחים את העד הזה. לא רוצים להסתבך איתו, לא לוקחים בו. אם לא יודע, אבל... לא משנה, אבל ברגע שאדם לוקח, נוגע, בסדר, גם בשוגג, מי שגזל בשוגג הוא פסול לעדות. זה בעיה, זה לא פשוט. טוב, בקיצור, הלכה למעשה, הלכה למעשה, אנחנו לומדים דבר אחד, שאם שהמחזורית הזאת צריך לא לגוע בה, אלא אם כן החברה נותנת לך רשות. אבל אם החברה מקפידה והיא נהנית מזה, והיא נתנה, קיבלה זיכיון מהמדינה להניח את התיבות האלה של המחזורית, אסור לקחת. מה רואים? רואים שכלי של אדם שנמצא ברשות הרבים הוא קונה. עכשיו נחזור בחזרה. יש לי מכונה של פחיות עשויה ממתכת, כן? היא נמצאת
בדיוטי פרי באירופה, באיזה תחנת מעבר של נמל תעופה. זה רשות הרבים. אבל התירו לי להניח אותה, אני משלם כסף על זה, אני משלם כל חודש שכירות על זה שהתירו לי להניח את המכונה שם. אז זה נקרא כלב של אדם שקונות לו. בגוי זורק מטבע של שני אירו לקנות פחית קולה. מתי הוא עשה את זה? בשבת. באופן אוטומטי בשבת אני קניתי את השני אירו. אני קניתי אותה. זאת אומרת שאני עשיתי מקח וממכר בשבת. מי עשה לי את המקח וממכר? המכונה הזאת. אני קניתי, קונה לי. אז יוצא שאני עשיתי עבירה של מקח וממכר. אסור לעשות מקח וממכר בשבת. זו הייתה הטענה. אבל הרב עליו השלום כתב שזה מותר. ולמה זה מותר? הוא אומר, בשביל לאסור מקח וממכר, צריך שתהיה כוונה של האדם לעשות מקח וממכר. כאן המכונה עושה, לא אני. אני בכלל לא שתי את היד לקבל את הכסף. אני נמצא בבית הכנסת. אני נמצא בבית הכנסת עכשיו, אני מתפלל. והמכונה מכניסה את המטבעות לבד. כאילו, משל למה הדבר דומה? אם תבוא יונה ותעוף מעל החצר שלי ותזרוק טבעת של זהב לחצר שלי בשבת, אני קונה אותה. האם יעלה על הדעת שאני עובר על איסור מקח וממכר בשבת? ודאי שלא. מה אומרים? מתי אומרים מקח וממכר? כשאני, אז מה? ענה? לא ענה. אז מה? אבל אין בזה איסור. איסור מקח וממכר הוא כאשר אתה עושה דבר במכוון. כשאתה עושה קניין בשביל קניין. פה הקניין נעשה מאליו על ידי גוי. עכשיו מה אתה טוען? שאני נהנה מגוי? אבל הגוי לא עושה את זה בשבילי. בשביל מי עושה את זה הגוי? בשביל עצמו. הוא רוצה מכונה בשביל לשאול, לא רוצה לשתות. בעצם ההנחה של המכונה, אפילו ביום שלישי, כן? מהווה כוונה... אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? נכון? אבל אני לא עמדתי שם, לא עמדתי שם ליד הקניין. זה קניין שבא מאליו. קניין שבא מאליו מותר. אז מה קורה פה בארץ? בארץ אסור בשום פנים ואופן. ולמה בארץ אסור? כי אם המכונה שלי עכשיו, בא יהודים, ומכניס מטבע ומוציא מכונה, ומוציא מטבע ומוציא פחית, אז הוא עשה חילול שבת, ואני עזרתי לו לעשות חילול שבת. כל אדם כזה שיש לו מכונה כזו, חייב להשבית אותה בערב שבת. חייב להשבית אותה. בתוך המכונה של המחסור, האם ליהודי מותר לשים בקבוקים בפנים? כן, שבת כן. אבל הוא מרוויח כסף. אז מה? יהודי. זה בדיוק כמו... לא. בארץ ליהודי. לא. ואין בזה איסור, אין בזה איסור, אני אסביר לך למה. כל האיסור במכונה, בגלל שכשאתה מכניס את הכסף בתוך המכונה, זה חילול שבת, טלטול של מוקצה. וגם אתה מפעיל מנגנון, מנוע חשמלי, שפותח לך את הטריס שמוציא את הפחית. פה במחזורית, מה עשית? לקחתי בקבוק ריק, שמתי אותו מטר הזה. זה לא מוקצה, זה לא כלום, אין פה שום איסור. ויש עירוב, יש עירוב, מה אתה דואג? הכל בסדר. הכל בסדר. לכן אפשר להתיר, כן. הרב, אני לא דומה לסיפור של היונה אם הוא נתקע. למה? היונה, הוא לא שם את המסעית שלו, את המחצת שלו, שהגזריקו. הוא שם... בכוונה. זה הטענה שהוא טען. בסדר, אז מה? אז מה? אפילו שהוא שם בכוונה. אתה יודע מה? משל למה הדבר דומה? אביא לכם משל למה הדבר דומה. יש עוד ראיה. מה הדין אם אדם עושה קניין ביום שישי, שהקניין יחול בשבת? האם מותר או אסור? אביא לכם דוגמה. ערב פסח שחל להיות בשבת. מצוי. ערב פסח שחל להיות בשבת, זוכרים. אנחנו מוכרים את כל החמץ שלנו לגוי. אבל אנחנו אוכלים בפסח, בשבת עצמה אוכלים חמץ. אוכלים חמץ. מתי אנחנו רוצים שהמחירה תחול? לא בערב שבת. אני רוצה שהמחירה תחול לגוי בשבת, כשזה ערב פסח. אבל בשבת אסור לי למכור לגוי. מה אני עושה? קורא לגוי ביום שישי. ועושה איתו חוזה. ואני אומר לו, אני מוכר לך את כל החמץ של כל היהודים שמכרו לי את החמץ למכור לך, אבל תדע, המחירה תחול מחר, לא היום, מחר היא תחול בשעה 10. מותר או אסור? התשובה היא, לדעת הספרדים, הדבר הזה מותר לכתחילה. רבי עקיבא איגר אוסר, אפילו בדבר שנעשה מאליו, אבל פה לדעת הספרדים הדבר הזה מותר, ויש ראיה חזקה מאוד שהדבר הזה מותר מדברי... טוב, בסדר, אני לא זוכר את הראיה. יש ראיה חזקה מאוד שמביא המהר"ם שיק נגד רבי עקיבא איגר שמותר לעשות קניין היום על דעת שיקנה מחר.
למשל, פדיון הבן. כתוב בהלכה שאסור לעשות פדיון הבן בשבת. מה הדין? אדם שנולד לו בן בכור, לשעה טובה ומוצלחת, ולפי החשבון של ה-30 יום, יוצא בשבת. הוא לא עושה לו את הפדיון בשבת, הוא עושה לו את הפדיון במוצאי שבת. למה אסור לעשות פדיון בשבת? כי פדיון זה קניין. קניין לא עושים בשבת, זה הדין. לכאורה, אפשר למצוא פתרון. לבוא לכהן ביום שישי, לתת לו 5 סלעים, קח את ה5 סלעים, שהפדיון יחול בשבת, ביום ה-30 יהיה מחר בעזרת השם בשבת. אני נותן לך היום את הפדיון, והכסף יחול מחר. התרומת הדשן אומר, היה אפשר להגיד את זה, אבל מה מפריע לתרומת הדשן? מתי הוא יברך על מצוות פדיון הבן? למה? הרי בזמן שנתתי לו את הכסף אי אפשר לברך, כי עדיין זה לא חל. בשבת עצמה אי אפשר לברך, כי אם הוא יברך בשבת, אז מה יגידו? שהוא עשה את הקניין בשבת. אז לכן מפסידים את הברכה, ולכן אומר תרומת הדשן, אסור לעשות את הפטנט הזה. אבל לולא הבעיה של הברכה, היה מותר לעשות את זה. רואים שמותר לאדם לעשות קניין מערב שבת, על דעת שזה יקנה בשבת. אז הוא אומר, הרב, אני מציב מכונה. אני יודע מראש שיהיה קניינים, שהמכונה הזאת עושה קניינים, הכל בסדר, אבל אני מכין אותה בשבת, והקניין חל בערב שבת, והקניין חל בשבת באופן אוטומטי על ידי שהגוי זורק לי מטבעות בפנים. הדבר הזה מותר, כי אפשר להקל. מרן השולחן ערוך דן בשאלה, האם מותר להזכיר כלים לגוי שיעבוד בהם בשבת, כמו למשל מחרשה, או למשל אדם שיש לו קומביין, והוא רוצה להזכיר את הקומביין לגוי שיעבוד בו בשבת. מותר או אסור? אני רוצה לקבל שכירות. מה אתם חושבים? מותר או אסור? אסור, אתה... שביתת בהמתו, אתם אומרים. אומר מרן השולחן ערוך, בפסוק כתוב, למען תנוח, למען ינוח שורך וחמורך וכל בהמתך. אדם מחויב על שביתת בהמתו, ואינו מחויב על שביתת כליו. קודם כל, כלים לא מחויבים בשביתה. חייב אדם בשביתת בהמתו, נכון. אם יש לי עכשיו מכונית או מונית, נגיד בעל מונית שיש לו מונית, והוא לא עובד בו בשבת, והוא נמצא בחוץ לארץ, אני מדגיש בחוץ לארץ, יכול לפי דעת מרן להזכיר את המונית שלו לגוי בשבת. כמה אתה נותן לי על המונית הזו בשבת? יש לו כמובן רישיון נהיגה, אבל הגוי הזה לנהוג במונית. והוא מרוויח מה שהוא מרוויח, הוא נותן לי מזה שכירות. בארץ אסור בשום פנים ואופן לתת לגוי מונית. למה עלה בארץ אסור? ודאי. תצערנו הרב, את מי ייקח הגוי? ייקח יהודים. הוא ייקח יהודים, אז הוא עושה חילול שבת. במונית שלי, חילול שבת של יהודי. יהודי יחלל שבת במונית שלי. אז אני מסייע ביד עוברי עבירה. זה ודאי אסור, על זה לא דיברתי. אני מדבר יהודי בחוץ לארץ. שיש לו עכשיו מונית עם ראשון הפעלה, וחבל לו על היום הזה שיורד לטמיון, שבת קודש. אז הוא אומר, רוצה להרוויח משהו. מכר הדין, לפי דעת מרן השולחן ערוך, מותר לו להזכיר את זה לגוי. לפי הרמה אסור. הרמה אוסר. אחינו האשכנזים, אסור להם להזכיר כלי גדול בשבת לגוי. למה שלא יאמרו שהוא עובד שלי? כי יגידו שהוא עובד שלי וזה נראה כאילו הוא עובד שלי, יודעים, המונית שלי. נכנסים פנימה, רואים על המונית, כתוב את השם. היום כבר כתוב על השם, פעם היה כתוב. עדיין כתוב? עדיין כתוב. בתוך המונית. בתוך המונית, כן. הרבה זמן לא נסעתי במונית. מה אני אעשה? הרבנות לא נותנת תקציב. אני רואה לדבר, לדבר המחזורים. ליד המחזורים יש את המחזורים של הבדים. שנייה, רגע, עוד מעט נענה לך. אז אני רוצה לחזור על ההלכה. מרן כותב בסימן רש מ"ו סעיף א', מותר להשאיל ולהזכיר כליו לגוי, אף על פי שהוא עושה בהם מלאכת השבת, מפני שאין אנו מצווים על שביתת הכלים. עד כאן דברי מרן. ויש אומרים שכלים שעושים בהם מלאכה, כגון מחרשה וכיוצא בהם, אסור להזכירם לגוי בערב שבת. זה יש אומרים, הלכה כסתם. הרמ"א כתב, וכן עיקר כסברה אחרונה, שאסור להזכיר. לכן, לפי דעת האשכנזים אסור, לפי דעת הספרדים, הדבר הזה מותר. לכן, הלכה למעשה, לגבי השכרת מונית לגוי בחוץ לארץ מותר, בארץ אסור בשום פנים ואופן. כן. הגמרא אומרת שאין אדם מצווה שזה דלב. למה אמרה אחרי להגיד שמותר? הגמרא אומרת שאין אדם מצווה,
התשובה היא, קודם כל זה לא הרמה, קודם כל זה הר"ן, הרשב"א, מאירי ועוד הרבה ראשונים. הר"ן נגד הגמרא? לא, התשובה היא ככה, כולם מודיעים שאין אדם מצווה על שביתת כלב. אבל יש גזרה מדרבנן, הטעם הוא גזרה מדרבנן, לא בגלל שביתת כלב, זה גזרה מדרבנן, שהם יאמרו שהוא שליח שלו ועובד שלו. מבין? זה גזרה, זה לא אסור מצד שביתת כלב, זה גזרה אחרת. שהם יאמרו דמחזי שהגוי הוא שלוחו של הישראל. זה העניין, טוב. לגבי בגדים, זו. עכשיו לגבי בגדים, מה אתה שואל? שמת בגדים ובא איזה שאני לוקחת כדי לדרוש משהו. נכון, איפה יש כאלה תחנות של בגדים? גם קופסה כזאת. ומי לוקח את הבגדים? אלבד מסעית, היא לוקחת אותם. לא, מסעית, איזה חברה? לא יודע. אלבד? לא יודע. בשביל לנקות, נראה שאסור, צריך להחמיר בזה. אבל ליד, ליד מזה, אם שמים ליד מותר, מותר, זה רשות הרבים גמור. אבל אם הכניסו פנימה לתוך הקופסה כלב של אדם קונות לו, כך כתוב, כלב של אדם קונים לו ברשות הרבים, אם קיבל רשות להניחם שם, אז רק בשביל. תודה. זו הלכה מפורשת, בסימן רש, סעיף ג' חושב משפט, סימן רש, סעיף ג'. טוב, עכשיו נבוא לשאלה לגבי הפעלה של גוי, אדם שיש לו, דיברנו על דיוטי פרי. יהודי עשיר שיש לו חנות של דיוטי פרי בחוץ לארץ, לא בארץ, חס וחלילה בארץ, אסור להפעיל דיוטי פרי בשום פנים ואופן, לצערנו הרב, הדיוטי פרי מחלל שבת בפרסיה, המחלל שבת הכי גדול שיש לנו בארץ, צערנו הרב, מוכר חמץ בפסח, איך זה נקרא, ג'יימס, זה ריצ'רדסון, מוכר וויסקי בתוך הפסח בלי להתבייש, וכבר מחיתי על זה כמה פעמים גם בתוכנית של הרדיו, סיפרתי לכם שהיה לי תביעת דיבה של מיליון שקל מהם, סיפור ארוך היה לי איתם, עם ג'יימס ריצ'רדסון. בכל זאת נחזור ונאמר שהם מחללי שבת בפרסיה, ולא רק מחללי שבת בפרסיה, אלא הם מכריחים את בעלי החנויות להתחייב לפתוח בשבת. יש לי ידיד, תורם, שהיה לי תורם של הישיבה, שהוא רצה לקנות חנות בדיוטי פרי פה בנמל בארץ, יהודי ירא שמיים, אבל הוא אמר אני לא פותח בשבת, לא רצו לתת לו, שצריך להתחייב שיפתח בשבת, לא רצו לתת לו, שתבינו. טוב, עכשיו היהודי הזה יש לו כמה וכמה חנויות, יהודי במרסיי יש לו כמה חנויות בדיוטי פרי בכמה מקומות בעולם, באירופה, אז הוא רצה לקנות גם פה. עכשיו הוא שואל, איך אני יפעיל את החנות של הדיוטי פרי בחוץ לארץ? בארץ אמרנו אין היתר, למה אין היתר? כי יהודים נכנסים, יהודים נכנסים, אבל בחוץ לארץ אין בעיה, למה? חוץ לארץ רובם גויים, נכון שיש פה ושם יהודי, אבל הולכים אחר הרוב, לכן אין חשש של חילול שבת. אבל איך אני יכול להפעיל את החנות שלי בשבת? האם אני יכול לקחת גוי שיהיה זבן בחנות? יש היתר שאני אקח גוי שיהיה הזבן שלי? תשובה היא ככה, תלוי איך הזבן מסתכר. אם הזבן מסתכר שכר יומי, אסור בשום פנים ואופן. למה? יד פועל כיד בעל הבית. יד פועל כיד בעל הבית. ממילא זה נקרא, אם הוא גוי אמנם, הוא מחלל שבת, זה נקרא שאני מחלל שבת. אז אני בעצם נמצא בחנות, מי יתיר לי? יש אפשרות להפעיל את החנות בקבלנות, להגיד לו תשמע, אני נותן לך שכר יומי בכל ימות השבוע, שבת אני לא יכול לתת לך שכר יומי, אבל אני מוכן להיות איתך לארג', לתת לך 20% מהמחזור, 15% לפי העניין, אני יודע מה, אני לא מכיר מה קורה שם, הוא יעשה את החשבון שלו מה מתאים לו, נותן לו אחוזים, אם לא תמכור לא תקבל כלום, אבל אם תמכור תקבל אחוזים. בכזה מקרה מותר לו להפעיל גוי בשבת, למה? כי הגוי הזה לא עובד בשבילי, בשביל מי הוא עובד? בשביל האחוזים, זה נקרא דתא דנפשיה אבית. מרן כתב בפירוש בשולחן ערוך, אקרא לכם את הלשון, אקרא לכם את הלשון במרן. מותר ליתן בגדיו לכובס אינו ישראל, סמוך לחשיכה, אם קצץ לו דמים. מה זה קצץ לו דמים? קבע לו כמה עולה הכביסה, כמה אתה רוצה עבור הכביסה, 50 שקל, קח 50 שקל, והוא עושה לו את זה בשבת.
אבל אומר מרן, והוא שלא יאמר לו לעשות בשבת, וגם שיעשה אינו ישראל המלאכה בביתו. למה צריך שהגוי יעשה את המלאכה בביתו? כי אם הגוי יעשה את המלאכה בבית שלי, יש מראית עין, כולם רואים, תראית? גוי עובד עבודה בבית שלי, איך הוא יעשה עבודה? איפה מראית עין? צריך להיזהר ממראית עין. לכן אם גוי עושה אצלי מלאכה בבית, צריך להיזהר בכל הדינים האלה. אבל אם הוא עושה מלאכה בביתו, מותר. לכן מותר לתת מכונית לתיקון למוסך גוי בערב שבת, והוא מתקשר אליך במוצאי שבת, הוא אומר לך, המכונית מוכנה. אפילו שהוא עבד בשביל המכונית שלך בשבת, כל השבת הוא עבד על המכונית. ולמה זה מותר? כי זה נקרא דאטה דנפשי כאבי. איך משלמים תיקון מכונית? לא לפי שכר שעות, אלא לפי שכר עבודה, פר עבודה. עבודה כזו וכזו, קובעים שאתה משלם לו כך. עבודה כזו וכזו, משלמים לו כך. זה נקרא עבודה בקבלנות. זה נקרא בלשון חכמים, קצץ לו דמים. קבענו מראש את הסכום. ברגע שקבענו מראש את הסכום וקצץ לו דמים, הדבר מותר. אני רוצה לומר יותר מזה. אם עכשיו אני רוצה לעשות, יש יריד, ואני רוצה לקנות ביריד. היריד מגיע בשבת. יש יריד גדול, וזו הזדמנות מיוחדת, עסקית. איך יהודי שיש יריד בשבת יקנה בשבת? מה הפתרון? לקחת קניין גוי. נגיד לו, תשמע, אתה תראה, אני סומך עליך. אתה תראה הזדמנויות עסקיות, ואני סומך עליך, יש לך חוש מסחר משובח, ואני סומך עליך, אני אתן לך, לא לפי שעות עבודה, אתן לך פר קנייה. כל קנייה טובה שתקנה, תקבל כך וכך אחוזים, לפי העניין, לפי המחזור, וכן על זה הדרך. מותר. אבל אומר התז, כל זה טוב, בתנאי שהיריד נמצא גם ביום שישי וגם ביום שבת. אז הוא יכול לעשות או בשישי או בשבת. אבל אם היריד נמצא רק בשבת, אז נכון שהוא לא אמר לו תעשה בשבת, אבל אין יריד ביום אחר. היריד הוא רק בשבת, אז כאילו אמר לו תעשה בשבת. ואכן כל הפוסקים האשכנזים אוסרים במקום כזה שאין יריד ביום אחר אלא בשבת. אבל בספר מנחת כהן כותב שדעת מרן השולחן ערוך להתיר אפילו כאשר אין יריד אלא בשבת. למה? לא אמרתי לו לעשות בשבת, לא אמרתי לו, אמרתי לו תעשה, תביא לי קנייה מהיריד. יריד רק בשבת? זה לא משנה, ברגע שאני לא אמרתי לו לעשות בשבת, הדבר הזה מותר. לכן אפשר, יש מקום להתיר לעשות את זה בצורה הזאת. אביא לכם דוגמה נוספת, מה שכותב הרב פעלים. שאלו אותו, את הרב פעלים מהודו, עשירים של הודו, העיראקים העשירים, עזבו את עיראק והלכו להודו להתעשר, כידוע לכם. והם הלכו ושאלו אותו הרבה שאלות והיו מריצים לו שאלות מקלקוטה, מבומביי, קלקוטה זה היה, היום בומביי קוראים לזה. פעם זה היה בקלקוטה, ועוד כל מיני מקומות, סינגפור, כל המקומות האלה שנסעו לשם הבבלים והתעשרו, והם שלחו לו שאלות. אחת השאלות של העשירים הייתה גויים שמשרתים אותם. יהודי מגיע לקלקוטה ומתעשר, אז יש לו כל מיני 10-20 משרתים הודים. גם היום ההודים זה שכר עבודה מאוד זול, קל וחומר לפני 100 שנה, שכר עבודה של הודי היה זול ביותר, וזה היה טבעי שהגוי ישרת אותו. ואז נשאלה השאלה, איך אפשר לעשות שהגוי ידליק את האור בבית? אני רוצה שהגוי ידליק לי את האור בבית. איך אפשר לעשות שהגוי ידליק אור בבית? הרי ברגע שהגוי מדליק אור בבית, זה איסור גמור, אסור לי ליהנות מזה, הוא מדליק את זה בשבילי. אז תשמעו מה אומר הגאון, בעל הבן איש חי. ועוד יש לי לעשות לבעלי השאלה היתר, והוא שיעשו הדלקת הנרות של כל הימים בקבלנות, שכפי הנראה מן השאלה הגוי סוחרים אותו בעבור כל שירות הנצרך לבית הכנסת. והנה, כנראה זה בבית הכנסת, והנה דרך משל, אם נותנים לו שכר 10 רופיה, מטבע שהיה אז, יעשו לו כך, שיפסקו לו משכורת בשביל שירותיו 8 רופיה לחודש, ויפסקו עמו לתת לו עוד בעד הדלקת כל 60 הדלקות 2 רופיה. אומרים לו, כל פעם שאתה מדליק, אם תדליק 60 הדלקות בחודש, זה בוקר וערב, אתה מקבל 60 רופיה, עוד 2 רופיה, ולא יזכירו לו שבת כלל. והוא יודע שצריך להדליק בית הדלקות ביום, אחד בערבית, אחד בשחרית,
ונמצא מה שמדליק בשבת הוא עושה לטובת עצמו כדי שישלים עניין השישים, שאם לא ידליק יחסר לו, ונמצא נעשה את הדלקת הנרות בקציצה וקבלנות גמורה כדין וכהלכה. אלו דברי הגאון רב פעלים, חלק ב' אור החיים סימן מ' ג'. בקיצור למד, אבל אני מעיר עוד הערה, מה שאמרתי לכם קודם, להפעיל חנות בדיוטי פרי בקבלנות זה פטנט מצוין, אבל בתנאי אחד, בתנאי שההפעלה של הקבלנות תעשה לא רק בשבת אלא כל השבוע. דהיינו להגיד לו, כמו שעשינו עם המדליק הזה, להגיד לו ליהודי הזה או לגוי הזה, סליחה, אתה תקבל 2%, 5% מהמחזור, זה המשכורת שלך תהיה. ואז אפשר להגיד לו ככה, בימות החול תקבל עבור שכר יומי. בשבת אין שכר יומי, בשבת יש רק משכורת קצוצה מראש. בצורה כזאת אפשר להתיר ולהפעיל את זה. אתם זוכרים מה ששאלתי אתכם בזמנו, הזכרתי לכם את השאלה הזו ואני אחזור עליה. יש יהודי שבא לשאול אותי את השאלה דומה. יש לו מלונות, מלונות שנכנסים אליהם בלי דלפקים, בלי, מלונות זולים מאוד, זה נקרא פונדקים, פונדקי דרך, באזור המזרח הרחוק, הוא היה ביפן, והתחזק מאוד ונהיה בעל תשובה, אבל הוא התחיל את העסק הזה כשהוא היה ביפן, כשהוא היה חילוני. אז הוא רכש בית מלון אחד ועוד אחד ועוד אחד, היום יש לו סריה. ופתאום הוא חזר בתשובה, הוא נמצא היום בארץ, ויש לו חברה שמנהלת את הכל. פתאום הוא תפס את עצמו שבעצם גויים עובדים בשבילו בשבת. עושים כביסות, פותחים את החדר, מנקים, משרתים את הלקוחות. אז מה יהיה? אז מה עושים? הוא היה מאוד מוטרד. אז אמרתי לו, תשמע, אין לך ברירה, אתה תעבור לשיטה של קבלון. קודם כל אמרתי לו ככה, אתה תעביר את כל הטיפול, יש לך המון עובדים, כן? כל העובדים האלה אתה מפטר אותם היום. אתה עובר מכאן ואילך לחברה של כוח אדם. כל העובדים שלך יעשו רוויזיה. עד היום הם העובדים שלך לפי שכר יומי, מכאן ואילך הם יהיו עובדים של כוח אדם. מי החברה של כוח אדם? לא אתה. אתה תיקח איזה יפני אחד, משקיע, תגיד לו, תשמע אדוני, יש לי בתי מלון, אני רוצה שאתה תתפעל לי את הבתי המלון עם חברה של כוח אדם. יש לי כוח אדם מאוד מיומן, שמאוד רגיל ומכיר את העבודה, אני רוצה שתשבץ אותו, תקח אותה. אתה רק, אתה תהיה אחראי על המשכורות, אתה תהיה אחראי על הכל. בעצם יוצא ככה, הוא נותן להם שכר יומי, היפני, הגוי. אבל מבחינתי, אני מקבל מהחברה, אני משלם פר עבודה. חברת כוח אדם זה לא שעות, אני מקבל חשבונית מסודרת, בדיוק, הוא עשה לי סידור. ויש לו גם חברה מיוחדת שנמצאת במקום אחר, היום אתם יודעים שכל העולם הוא כפר גלובלי קטן, כל ההזמנות לבתי המלון האלה נעשות דרך האינטר, והכל נעשה על ידי חברה באינדונזיה, שתבינו, חברה באינדונזיה עושה לו את ההזמנות לבתי מלון, הפונדקים ביפן, גם שם, החברה הזו באינדונזיה זה גויים שמקבלים הזמנות. תעבור לשיטה של כוח אדם. היה לו קשה לקבל את זה. שבנו ודיברנו ותכננו את הכל, פרטי פרטים. ברוך השם, קיבל את התצעה שלי, זה לא קל, אבל אחרת, חילולי שבת המוניים. מה אתה רוצה? אתה רוצה להרוויח מחילול שבת? אתה רוצה להרוויח. נכון? אתה לא ידעת, היית חילוני, התעשרת, הצלחת, אבל עכשיו צריך לעבור לתורה. אני נותן לך פתרון, לא אמרתי לך לסגור את העסק. תשאיר את העסק, תעבור. זה לא קל, אני יודע שזה לא קל לפטר 300 עובדים ביום אחד ולהעביר אותם לכוח אדם, ודאי שלא קל. תגיד להם, זה מה שיש, אני לא, אם לא אני הולך הביתה, אני מוכר את העסק. אני, ככה הרב שלי הורה לי, שבנו בבית, זה היה בחול המועד, תכננו וכתבנו את הכל, ברוך השם סבר וקיבל, ברוך השם שמעתי ממנו שהעסק הולך על מנוחות ומצליח מאוד. אבל זה פתרון הלכתי, איך אפשר לעשות על פי הפטנט הזה של הבן איש חי. כן. לא עוזר הבלעה. משכורת חודשית. לא עוזר. הבלעה עוזר לשכר שבת שהוא לא חילול שבת. כמו למשל חזן וכדומה. עכשיו, מלאכה עצמה מותרת. אבל הבעיה שלנו זה לא השכר שבת. הבעיה שלנו, עצם זה שגוי עושה מלאכה בשבילי, אסור לי ליהנות. אבי דוגמה. אם גוי ידליק לי אור בבית, בשבת אסור לי ליהנות מהאור הזה. אז מה זה קשור הבלעה, לא הבלעה? אפילו בחינם אסור לי ליהנות. קל וחומר בשכר. מה יעזור שתעשה הבלעה? עצם העובדה שגוי עושה בשבילך עבודה, אסור לך ליהנות. מתי מותר? כשהגעת להסדר עם הגוי. שהמשכורת שהוא יקבל היא לא משכורת פר שעות עבודה, אלא משכורת פר תוצרת. פר
עבודה, לא שעות. ואז הוא לא פועל שלי. ברגע שהוא לא פועל שלי, הוא פועל של עצמו. הוא פועל של עצמו, אין את הכלל יד פועל כי יד בעל הבית. אין פה את הכלל הזה, זה לא יד פועל וזה לא יד בעל הבית. אנחנו אין בינינו קשר, אתה לעצמך ואני לעצמי, הגוי לעצמו ואני לעצמי. פה מותר לנו לעשות, עד כדי כך שאפילו הבן אישך התיר לאנשי בומבי, קלקוטה, להדליק את האור בבית הכנסת על ידי גוי בשיטה הזאת של 60 הדלקות, שני רופיה בחודש. כן. יש לי קרוב משפחה שהוא שותף של גוי שיש לו מפעל בחוץ לארץ. הם יכולים להתחלק נעניה פרופת בשבת. טוב, זה עוד שאלה. זה שאלה נוספת. מה הדין מפעל שיש להם שותף יהודי וגוי? והמפעל עובד בשבת. והמפעל בוודאי שזה עובדים לא בקבלנות, עובדים בשכר יומי. מה עושים? פה הוא לא יכול להעביר אותם. יש לו גם שותף. התשובה לזה היא, הם צריכים לשבת עם רואה חשבון, שישב ויתן דוח מסודר של ההכנסות שיש והמפעל בשבת, בהכנסות שיש במפעל בימות השבוע, ולעשות מין עסקה, להגיד לו, תשמע אדוני, אם אנחנו היום בשותפות של 50%, 50%, בואו נשנה את האחוזים, נעשה את זה 45%, 65%, 55%, ואז, או לפי מה שיגיד הרואה חשבון, ואז הרעיון הוא שהרווח של שבת הולך כולו אליך. לפי מה הגענו ל-55%, 45%, לפי המלצה של רואה חשבון שקבע שהרווח משבת הוא נגיד עוד 5%. אם הרואה חשבון נגיד 10%, אז נעשה 40-60. צריכים לשבת אנשים מומחים לחשבונות והערכות מדויקות, או אפילו לא מדויקות, בערך הערכה גסה. ואז יש ויתור הדדי. אני אומר, בוא נגיע למסקנה שהעסק בשבת הוא לא שלי בכלל. אין לנו שותפות על שבת. השותפות שלנו מתחילה ביום ראשון, מסיימת ביום חמישי או שישי. שבת זה לא שותפות, השבת הוא שלך לבד. כל הרווח של השבת הוא שלך. ואז ברמת התפעול של כל העסק, אנחנו מוציאים רווחים. 40%, 60%. למה 60%? כי יש לו את שבת ולי אין את השבת. ואז בצורה כזו אני נקי, והייתם נקיים מאלוקים ומישראל. בצורה כזו אין לי שום חשש שגוי עובד בשבילי. זה גם שיטה, אם יש שותף. ואם אין שותף, ויש לו עסק גדול שגם כן לא יכול להעביר, יכול להזמין שותף גוי. ולשבת עם רבנים מומחים, יש כמה וכמה נוסחאות של מסמכים שכתובים בספרי האחרונים, איך אפשר לעשות, לערב שותף גוי, שהשותף הגוי יהיה לו שליטה רק בשבת. ואז אנחנו עושים קניין סודר מוחלט, שכל העסק שבת הוא של הגוי לבד. וכל העסק ביום ראשון עד יום חמישי הוא יש לנו שותפות. ואז השותפות שלנו היא לא 50-50, אלא אחוזים, לפי מה שיחליטו המומחים לכלכלה, שיגידו מה הערך של שבת יהיה. בצורה כזאת אפשר להתיר. טוב, כן. בוודאי שיש בעיה, אבל הכלל בידינו שהולכים אחר רוב העולם. וברגע שאתה משרת את הציבור במקום של גויים, הולכים אחרי רוב. כמה שרובה דאלמה הם גויים, לא חושבים ליהודי. אם זה מחצה על מחצה, יש לחשוש ליהודי. מדובר שאנחנו הולכים אחר רוב העולם. רוב העולם הם יהודים, הם גויים, לכן אין מה לחשוש לפני עיוור לא תיתן מכשול, במקום שרוב העולם הם יהודים. טוב, בבקשה. רבי חנניה בן הקשה אומר,